ערב טוב לכולם. ערב טוב ושלום. אנחנו משחקים משחק שאנחנו מאוד מאוד אוהבים. מקווים שנאהב גם את זה, זה לא בדיוק אוהבים. כן. אני אתחיל לפתוח. מה זה? Peaceful, normal, לא? משחק בנורמל. מיסטר מימו סרבר, שיהיה סבבה, friends only on. את רוצה שיצטרפו אנשים מהעולם? לא, ממש לא, אני שונאת את זה. אנחנו... יאללה, creating loop. עכשיו תעשי join. זה נותן לך לעשות join? כן. מיסטר מימו סרבר הראשון, join. קלי קלות. רינת. איזה תמונה יש לך? דומה לי. האמת שיש מצב. אנחנו על המסוק. זה אי אחר, וואה. אני אוהב את הערים המושלגים האלה. אני עוד לא שם. תכף ייכנס לך. הופ הופ, מה זה? מה קרה למסוק השני? איזה נוף יפה. מרגיז אותי... אני בלי חגורה? אין סאונד בכלל או שאני... או ש... איזה ערים יפים. אני באמת לא יודעת, אבל אני עוד רחוקה ממך. וואה. אתה יודע שאנחנו מתחילים בנפרד? אתה עוד רגע תתחילי. איזה הר יפה, יש פה הר ענקי באמצע, אבל המשחק הקודם לא היה הר באמת שאפשר לטפס עליו. היה שם הר שהוא כזה, היה לא טפיס. יש איתי עוד אנשים. פיש איי וקלווין. היי, זה קלווין המפורסם. אני גם רואה את המסוק. את שומעת משהו? כן, יש לי סאונד חזק. לי אין כלום. אולי חיבית את הסאונד ולא רק את המוזיקה? את צועקת מאוד. סליחה. יצא הסאונד מאוד מאוד חזק. וואה. איזו שערה. רגע, אני לא שומע כלום, זה קצת מפריע לי. אני לא שומע כלום. חכה שאפשר יהיה ללחוץ על אופשנס. טוב, אני רואה פה את הבחור, אדוארד פאפטון. כן. דפדפי בעמודים. אנחנו כבר מתרסקים. אוי, מישהו מת. הנה קלווין, אתה חייב להצליח, אני אמצא אותך. אני אמצא אותך, קלווין. אני אמצא אותך. אין סיבה שהוא ימות ככה. אוי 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 היי דימנס. אוי ואבוי, מישהו ירה עלינו. נכון, ככה זה נראה. אני חייב שיהיה לי סאונד, זה משגע אותי. אתה כבר יצאת החוצה? כן. אני צריך לסדר את הסאונד שלי איכשהו. אני גם, כי אצלי הוא חזק מדי. אצלך גם הייתה אישה בצבע עם מעיל כסוף? כן. אני
מה זה? מה זה? למה אספת את האבן? לא הבנתי, מתתי. מה זאת אומרת? לא יודעת. מתתי. טבעת. אבל לא הייתי בתוך מים. וואי, הוא נראה שבור. הופ, הופ. אדוני. תהיה איתי. אתה איתי? הופה. אני שוחה לעבר סימן קריאה. זה לא איפה שאתה נמצא לפי מה שאני מבינה. אתה הולכת למקום אחר, למה את עושה את זה? יש סימן קריאה של חבילה שאני צריכה לקחת. קווין איתי? הנה, אני באה אליך. שלום. היי, מיסטר מימו. את נראית איש מבוגר מאוד מאוד מאוד. באמת? אתה נראה איש צעיר. את נראית איש מבוגר מאוד מאוד. מאוד מאוד. איזה נחמש לפגוש אותך פה. יש פה דברים מעניינים? אני כל הזמן לוחץ Q. כן. בגלל... או, רימונים. בגלל דיינג לייט 2. טוב, אי ארוך זה לקחת את המוצר ולעשות איתו משהו. סתם, אם זה חבילת אוכל, אז זה לאכול אותה. אנחנו לא יכולים לקחת את שני הדברים ביחד, רק אחד מאיתנו יכול. אוקיי. חלק מהדברים כנראה. לא, מה, אחרי שאני לוקח חטיבות ריקות? חלק כן, חלק לא. יש פה אנשים תלויים. תמיד סימן טוב, לא? בואי נחרות מה הסיפור שלהם. רואים אנשים כאלה, תראה איך הציפור רוצה לשבת עליו. איפה, איך אני זורק עליה אבן? שטוזי. אין פה איזה אבן לזרוק עליה? אה, מצאתי צדפות ואכלתי אותם. זה לא נראה שזה עזר לי כל כך. את רואה שיש אחרי איש? כן. זה קווין. למה הוא איתנו בעצם אם אנחנו לא משחקים לבד? כי הוא... אם אנחנו צריכים שהוא יעשה דברים, בוא נזרוק רגע על השחף אבן, חלום שלי. פולו מי. טוב, מה המצב? מה הולך פה? את יודעת, חוקים בסיסיים, למצוא מקום, לעשות בסיס. רגע, איך אני רואה מה המצבים? מה זה אדום? כוח. אוקיי. אה, אוקיי, אז הכל בסדר. אני לא רעבה, אני לא צמאה, ואני לא לילה. אם המקל אפשר להרביץ, זה לא היה אפשר, גם שזה מוזר. טוב, אז אנחנו פה בחוף, אנחנו צריכים להיכנס ליער. לא ככה? איפה את? אני אוספת פה קצת עצים בינתיים, עצים, אבנים. לא בוער. כן, חושב? הוא יודע. לא, אם אתה יודע, אני סומכת עליך. בוא נראה. מרגש אותי להיכנס איתך ליער. קווין, אחרייך. כן. אני חושב שאנחנו צריכים כבר להבין איך אנחנו עושים חנית. בוא ניכנס לתפריט רגע. אני חייבת להודות שאני מאוד אוהבת את הגרפיקה, היא מאוד השתפרה. זה היה להם כוונה כזאת. איך אני עושה קרפטינג? הקרפטינג אני זוכר שלוקחים דברים פנימה. איפה אני עושה את המקלות שלי? גם הזה פה השתנה. עתיק, אני זוכר, אה, תראי. אפשר, את זזה. הנה, אני עושה ספיר. עם מה את עושה ספיר? קרפטד ספיר, אני צריך עוד סטיק וסכין. סכין יש לך. אה. אקוויפ. קול.
מה עוד אני יכולה לעשות? יפה. זה כבר נותן לנו משהו. בואי נמשיך להתקדם עכשיו שיש לנו איזה חנית בסיסית. סיימת לעשות חנית? כן. טוב, אחר כך אתה רוצה שנפתח אמרג'נסי פאק והכל? כן. אנחנו צריכים לראות איך אנחנו עושים איזשהו גרזן. אי. את זה את אוכלת? בוא נראה. זה לא היה נראה מזיק. אני לא רעבה, אז אני... Open the emergency pack. כן, מבקש שנפתח את זה. בואי רגע נפתח את זה. יש מצב שאנחנו כבר ב-emergency? לא, הנה, זה הקטן הזה. כן, פתח... יש פה גרזן. יש פה את ה-GPS. הנה, אנחנו יכולים להבין איפה אנחנו. זה חדש. זה חדש. יש פה איזושהי גלגלת שזה? עוד לא. מה, בתוך המפה? גיידבוק. טנט. מה זה? טראפ. איזה מגניב התיק הזה עכשיו? הוא ענקי, וואו, הוא ענקי. בייסיק פייר. איפה מצאת המנואל? חלק מהקיט. הנה. סטיירס. טנט. וואה, איזה יופי אפשר לבנות טנט. ראית איך עם סטיק ועם החלק ההוא? כן. פייר. מה זה החלק ההוא אבל? יש לנו אותו בזה. הם מלמדים אותך איך לעשות עצים. עץ אתה יכול לעשות כזה, להקצות לקטנות. טנט. רו ברידג'. פש, מעניין. איך יוצרים חבלים? וואה. טוב, אנחנו עוד לא שם. וואי, זה שונה מאוד. מאוד. שונה מאוד. יש פה טכניקות מאוד מעניינות. אני לא מתעמק בזה עכשיו. גרזן יש לנו, נכון? או, וואו, זה נהיה שיטה אחרת לגמרי. ממש כאילו... מעניין. סטנדינג פייר. בייסיק פייר, סטיק ואש, שוברים את הסטיק, וואי. טנט עשינו. סוויץ' מוד, אפשר לעבור למוד הקודם. יפה מאוד. איך מחליפים את הנשק שיש לי? יש לך בדרך כלל את התיק הזה, רואה פה? כן. את באה בדרך כלל לוקחת, עושה כך, לא רגע. מה הוא עושה? לא יודע, הוא היה עם סימן שאלה. אני מתחיל לעשות עם ריצה קצת. מה זה האזור הזה? בואי נחל... איפה יש פטריות שלא נראות כאילו כדי לאכול אותן? יש מים זורמים, מים זורמים זה טוב. איפה את רואה? אני שומעת. כן, הנה פה. ושלדים. אוי, איזה יופי. חבל וסמיכה. לקחת? לא, אני עכשיו אקח. לשתות את המים האלה? לא הייתי ממליץ, זה מים עם שלד. כן, יש בזה משהו. וואי, איזה מקריב פה, אימא להם, מה זה נבלתי? כן, תכף נגיד לו לאסוף עצים קצת. וואו, זה סנג'ר? כן, זה משהו. שמעתי שהוא גם סופר נחמד. אבל שמעתי שהוא עושה מלא פלטות. מישהו בנה פעם אחת בית על עץ, ואז הוא שלח אותו להביא עצים, אז הוא הוריד לו את הבית. כי הבית היה על העץ. ואת רואה, היה בית יפה. טוב, אנחנו צריכים לבנות איזשהו מחסה קרוב למים. בוא נלך לראות איפה המים האלה עולים. יש פה עוד איזה פרח. ועוד בריז. ועוד
הם לא העלו לי את הכוח, כנראה הם לא טובים. הנה, בואי נעלה על הגבעה הזאת, נבנה איזשהו סוג של מחנה. כן. אפשר לזרוק את החנית הזה. יש פה ארנבים שמנים, בואי נעלה על הצוק הזה ונראה איפה אנחנו יכולים להתמקם. איתי? כן, באמת יש פה רעש של פכפוך מים. הגרפיקה פה הוא יפה מאוד, כן, אבל היא לא עכשיו איזה כמה רמות מעל. לא, היא כמה רמות מעל. לא, יש פרחים מסוג חדש. אי אפשר לאסוף אותם. הנה, בואי נלך פה ימינה. יהיה לנו פה בסיס ראשוני. שאלה היא, אני עדיין לא הבנתי איך אני פותח את ה-GPS כל פעם מחדש. צריך לבדוק את זה. בטח אם אתה לוחץ על G או על M. G. M. G לא עושה כלום. M? כן. נכון? יש פה איש. ראית אותו? כן. איש רשע? לא יודע. לא פגשתי אותו עוד. איש פגש אותי והוא מטפס על עץ. יש פה איש קשור. אוי, יש פה מחנה. יש פה איש קשור, איך אני מחלץ אותו? בא לי לחלץ אותו רגע. נראה לי שעדיף שאני לא אחלץ אותו. לקחתי עצמות. יש פה רעים. אני יודע, מלא. אתה רוצה... מרביצה? אני לא יודע. אני מבין שכן. יש לי ראש. תמיד היה לך ראש. יש פה עוד מישהו, אויב. את אומרת ישנה להם משהו שאנחנו פה? הרקתי מישהו משלהם, אז נראה לי שכן. אני כל שנייה לוחץ Q. אין, המשחק הזה גמר אותי. מה את אומרת על האיש הזה? את רוצה לתפוס אותו? לחלץ אותו? להרוג אותו? תהרוג אותו. כן, הוא מגעיל אותי כזה. רגע, חכי רגע. אל תחכי. בא עוד מישהו פה מהצד. ואני פצועה קשות. הוא עושה הגנה. זוז מפה. היי, הרבץ לי. אני יכולה? כנראה. טוב, אני ממליץ לקחת רגע תרופות. בוא נמצא אותם, הנה הם. זהו, קחי תרופות, קודם כל. לקחתי. זהו. אני לא חושב שזה המקום הנכון להקים בו מחנה. לא, רגע, יש פה בהמשך עוד משהו. אני יודע. יו, יש פה טרון. תראה אותי. פש, יפה לך. תראה לי אותי? וואו, אני באמת ממש זקנה. כן. אני קמה מפה. נוף יפה. טוב, פה לא יש מדבר מעניין. אין פה כזה דבר לטפס. אין, דיינג לייט גמר אותי, איזה יכולות טיפוס היו שם. אפשר לטפס פה. אבל לא... טוב.
מתחיל להיות לילה. נכון. מה, אנחנו עולים לפסגה? לא הבנתי. עד הפסגה יש עוד הרבה. לא כזה. מישהו צוחק עליי. יש פה רשע. את רואה אותו? לא. אני אשקר אם אני אגיד שזה לא יביל אותי מעט. זה היה מגניב. אני לא חושב שאנחנו יכולים לישון פה, אנחנו עמוק בתוך היער. אני חושבת שאנחנו, שזה לא לוקיישן טוב. לא, לוקיישן טוב בכלל. איזה כיף שיש פה מפה. הם צוחקים עלינו. בסדר, נו, נבוא נקט. לדעתי צריך לרדת למטה לכיוון המים. לאן? יש פה מישהו. לכיוון איפה שה... מה זה? הנהר הזה, הנחל, מה שזה לא יהיה. יש פה אישה. אני רואה. מרבת רגליים. תהרוג אותה. לא, לא, אל תרגי אותה. שמעתי לא. עליה. נראה לי זאת וירג'יניה. זאת וירג'יניה, יש דרך לחלץ אותה. אוקיי. טוב, היא ממש מהירה. אנחנו במקום לא טוב. במקום נוראי. היא מפחדת מהם. נכון. יש לי פה... בצדק, חמודה, גם אנחנו מפחדים מהם. אני אומרת, איפה שמצאנו בהתחלה את הזה, צריך לבנות שם. גם את מפחידה אותה. אני מצטערת, אני מתכוון. רגע, אני אתקרב אליה בלי... מה, היא מטפסת על העץ? איפה היא הלכה לאיבוד? טוב, אני אחרייך, תגידי לי לאן את רוצה. אני חושבת שאיפה שהיינו בהתחלה, איפה שמצאנו את החבל ההתחלתי. יאללה. קרוב למקור מים, שזה טוב. היו שם גם ארנבונים וכאלה. אני תואמת פה מכל מיני פירות. כן, אני מושג אם זה טוב. עד שאחד מהם יהרוג אותך. מה? עד שאחד מהם יהרוג אותך. בסדר. פעמיים היו, אני כאילו שומעת אותם, אבל... כן, לכיוון הזה אני חושב. כן, התרחקנו קצת לכיוון הזה. עד שכחי שיש לך מפה, תעשי מפה. תלכי איתה. הולך להיות לנו לילה, וזה לא נעים. אופייני לפעם ראשונה שמשחקים במשחק. אני מאשימה אותך, שתדע. אתה התעקפת פה עם טיולים. מה? את זאת שלקח לך שעה להבין מה קורה עם המשחק. לא לקח לי שעה להבין מה קורה עם המשחק, אתה שיחקת לא מזמן. תוריד את הנשק שלך. אני בלי נשק. אה, ועדיין בורחת? כן. הנה, יש פה אזור קרח, אנחנו ננסה להתמקם פה. כן. יאללה, נבנה זה. בוא נבנה אוהל? כן, איך בונים אוהל? מה זה, מישהו נפגע? איך פותחים את הבוק? יש קיצור כלשהו. ואני לא רואה כלום. הבוק זה בי. בי. אוקיי, יוני. יש כבר מלא דברים שאני אוכל לעשות. איך אני עושה כדי לבנות את זה? מניחה, מסמנת את זה, מניחה את זה, ואז אני צריך להביא מקל. אופה. כן,
כן, אבל איך אני מסמנת את זה? יש פה אויבים. אל תשכח שאתה שיחקת במשחק הזה לפניי. וואי, המשחק שהרבה יותר חשוב משלך, תראה. כן. איך אתה מסמן את זה? את מה? את זה, כדי לבנות את זה. לוקחת את זה מהאינבנטורי. אז אני צריכה ממש לבנות את זה. למה שברתי את זה? לא התכוונתי. התכוונתי לשבור את זה? לא, זה עושה אש. וואלה, לא. לא מהאינבנטורי. אם אני לא רוצה לעשות אש? תעשה פורג' בינתיים. איך אני עושה את התורץ עם אש? זאת השאלה. איך יש לך פנס? אין לי פנס. אז על האיש הזה יש פנס. כן, הנה בניתי את האוהל. וואי, אתה חייב להראות לך רק אחרי חסית את זה. יש פה דרך לבנות עוד אוהל. למה אנחנו צריכים שתיים? לכל אחד מאיתנו, אני חושב. מה פתאום? אנחנו שנים ביחד. כן? נראה לי. או, יופי. טוב, אז בואי ננסה לישון. הנה, כן, אני יכול. תנסי לישון. יהיה לילה טוב. הופה, שלום. שלום. תמיד יותר חשוב לשמור. אתה רוצה... יש פה אויבים, אני לא יודע אם זה קופים. רגע, איך אני לוקח את זה עכשיו? נראה לי שאתה לא יכול לקחת את זה. אתה רוצה לבנות פה מחנה? לא יודע. יש פה מישהו ממש עלייך. ביי, נכון. זה איש או קוף? איש. את לא יכולה להרים את זה, נכון? לא. גם במשחק הקודם אי אפשר היה. לא, אבל זה אוהל נייד כזה, את רואה? כן, אני חייבת להנמיך טיפה את הסאונדים אצלי. הנה זאתי עוד פעם. מה היא עושה עם הקופים האלה? וואי, יש פה לא מעט מהם. הבגדים שלה בגשם שקופים. נכון. למה היא שקופה? יש ילדים קטנים שמשחקים בזה. היא לא רצה מהר יחסית למישהי שיש לה כל כך הרבה רגליים. כן, האם אתה רוצה להתמקם פה? לא כל כך, אבל זה לא משנה. אני הייתי רוצה לדעת האם אפשר להרים את זה. אפשר להרים גם במשחק הקודם, אפשר להרים. הוא כותב לי שאני רעב, צריך לשים לב לדברים האלה. כן, אני גם צמר. כן, אנחנו לא דואגים לאוכל ושתייה. וזה רע. אוי, הוא נבהל ממני. כן, גם אני אכלתי אנרג'י בר. אין לי מה לשתות אבל. אין מה לשתות. אפשר להרים את הראש ולשתות ככה מהשמיים? יכול להנראה לו?
יש פה המון קופים. אני צריכה להסבר רגע לגבי משהו. אני לא יודעת אם הקופים האלה דודתיים או לא. כרגע. תלחת רגע לספר של בנייה. איך אתה בונה משהו? זה שונה. נגיד את רוצה עצים, את לוקחת את ה... את זה, זורקת אותו על הרצפה ודופקת עליו. סתם, איך בנית את האוהל עכשיו? איך בניתי את האוהל? באתי לפה. הוא היה פה. לקחתי אותו equip, ואז החזקתי אותו בידיים, פרסתי אותו על הרצפה, ואז הוא היה, נהיה לי פרוס ככה. ואז הרמתי סטיק, והנחתי אותו פה. גם יש כזה? לא. טארפ, הבנתי. אני יכולה לעשות בואו. אוקיי. כבר עכשיו? לא, כן, אבל לא נעשה את זה עכשיו. אני חושב שאנחנו צריכים או להמשיך לחפש דברים, או להתחיל לבנות משהו, מחסה. לבנות מחסה זה חשוב, אבל אנחנו גם צריכים לשתות. נכון, אני חושב שאנחנו צריכים ללכת לנהר, אין לנו כרגע דרך אחרת. יש את הנהר שהיה מאחורינו, ויש עוד נהר לפנינו שהוא גם ככה הכיוון שלנו. בואו נמשיך ישר, עם השביל הזה למעלה. אני גם לא רוצה להתקדם יותר מדי בסיפור, כן? אני רוצה פה בעיקר לחקור את המשחק. בסדר גמור. אבל בשביל זה, תשמע, גם לבנות מחסה זה ייקח זמן. בטח. איך הברי זה אלה? בסדר. יש רסור לאכול אבל יותר מדי, אל תשכחי. שלא קו לך הבטן. הקופים האלה לא באים לי טוב. הם לא מפריעים לנו בשלב זה. גם העוזר הזה, אבל תכף הוא התחיל לקרות לנו עצים. אין, זה החלום של חיי, של כל החיים שלך. כשהוא יקרות לי עצים? כן, תחשבי, זה הקטע שאני הכי פחות אוהב במשחק הזה. או בכל משחק. כן, אבל אין מה לעשות, זה משחק קרפטינג, זה הגזר דין. מעניין כמה מקלות אני יכול לסחוב עליי. רגע נראה שהרבה. בוא נראה. אנחנו ממש מתקרבים לנחל. בוא נתחיל להרים הקצב של ריצה יותר. כי אני כבר מאוד מאוד רעבה וצמאה. כן, גם אני. את שמעת את זה? כן, כן. יש מכל הצדדים יש קופים. קופי אדם. היה לי מקום נהדר לתסבור רחפן. נשתה פה? בוא נראה אם המים האלה שתיים. הוא לא נותן לי אופציה לשתות. כן. במים הקודמים הוא כן נתן לי. באמת? כן. איזה קטע? כן, המים האלה כמובן לא נקיים. אז מה, נחזור למים ההם? כי אנחנו די צריכים דחוף. בוא נראה. אני מתקדם עוד קצת. המים האלה מתישהו יסתדרו. הנה, יש פה... לא, זה עדיין עם קצף כזה. אני גם רעבה וגם צמאה. אוקיי, לגבי אוכל אנחנו יכולים רגע לצוד משהו, לעשות אש ולתקתק את זה. את רוצה לצוד רגע משהו? אותה? לא, מי זה אותה? את וירג'י? מה היא מתקרבת עליי? לא, זאתי. לא, מה פתאום, אנחנו לא תקפים אותם עוד. אני גם עייפה בגלל שאני כל כך זה... כן, אני עייף רעב. רעב צמא.
בגלל זה אני לא יכולה לרוץ כבר. בוא ננסה לצוד משהו. נצוד לנו איזה שני בעלי חיים ונאכל אותם. כן, אבל לצוד פה זה לא קל, צריך טראפס. עם החנית. עם החנית זה רק דגים. לא, אפשר עוד דברים. אפשר לזרוק אותו. איפה, איפה החבר? בוא נגיד לו משהו. תיק אייטים. אוי. מה אמרת לו לעשות? הוא טעות. אני מתלמד איך לדבר איתו. build stay take a break take it out and follow me. טוב, נראה לי אפשר פה לבנות משהו. לא, אבל צריך למצוא משהו לצוד. זה ציפור, חייבים גם לשתות. איך אנחנו שותים? דעתי חוזרים למקום ששם היה מים שתים. כן? דעתי כן. אפשר לצוד פה, יש פה מלא ציפורים. תפסתי. פורים? כן. כל הכבוד. למה אני לא יכול להרים אותה? היא מתה, היא הביאה רק נוצות, אבל אני לא יכול... מה, אי אפשר לאכול את הציפורים? לא הבנתי. הנה, הרגתי פה כבר שתיים, אי אפשר לאכול אותם. איזה קטע? באיזה קטע באמת? טוב, יש לנו ארוחת עזרה ראשונה, בואו נאכל אותה, של הנמות. הנה, זה עזר לאוכל, אבל לא לשתייה. איפה יש לי את האוכל עזרה ראשונה? נראה לי שאכלת אותה. זה היה לי את האנרג'י בר הזה. היה לידו עוד משהו. לא. טוב. בואי נמשיך לאיפה שאת אמרת. זה לחזור אחורה. טוב. לי אין מה לאכול, גם אני מאוד רעבה. גם לי אין. You're tired. טוב, את רוצה לחזור לאוהל שלנו? כן. יאללה. אנחנו נמות מצמא עד אז. יש פה... בטוחה שיש פה קקי על הרצפה, וזה נראה כמו הצטובלים. האם ג'ף יכול זה? להילחם איתנו? כן. צריך להגיד לו שזה אוטומטית קורה? נראה לי שזה קורה אוטומטית. וואי, איך קשה לי. וואי, חייבים לשתות. למה הוא כבר כזה עייף? לא הבנתי, הוא ישן לילה. נראה בגלל שאנחנו רעבים בעצמים. חייב למצוא משהו לצוד. האמת שאני לא כזה רעב, אכלתי איזה משהו, אבל... אני מאוד רעבה. אני אוכל פה בריז. הנה, הם עוזרים טיפה לצימאון. כן. תיזהרי, אני חושב שבמשחק הזה אנחנו יכולים לפגוע אחד בשני. כן? כן. לא טוב. הבית ממש קרוב. הנה הוא פה למטה בשביל.
כן, מה עכשיו? ללכת לנחל שם, לשתות מים. איפה הוא? כמה הוא קרוב? לא כזה קרוב, אבל בואי נרוץ לשם. אני לא יכולה לרוץ. את רוצה שהם ישנו קצת קודם? שמה? שהם ישנו קצת קודם? כן. אבל זה יכול להיות שנתעורר בלילה. האמת שזה נראה לי פה מקום טוב לבנות מחסה, אתה לא חושב? יכול להיות מאוד. לפנינו. כן. הנה, אפשר להרים פה עוד אוהל, איזה בסה, אני... הלוואי ויהיה דרך להרים את האוהל הזה. טוב, תמשיכי, אני בא. אחרי זה צריך לנסות לצוד משהו. אולי במים נמצא דגים. מים. מה שקרה? אמרתי לך שאני זוכר שהוא נתן לי. לא האמנת לי. זה סוג של באג, הייתי אומר. יאללה, בואי נחזור לאוהל, נחפש משהו לצוד. היה פה למעלה מלא ארנבונים. ארנבונים זה קשה לתפוס בלי... הם שמנים, הם שמנים, את זרקי אליהם תחנית. ננסה לתפוס אותם, נאכל אותם. צריך להיות סבלנים, פה היה איזה חופן. הופה, זה לא, אותם אנחנו לא הורגים עוד, מה את אומרת? אולי נלמד איך עושים טראפ. אני לא חושב שזה עוד משהו שדחוף לנו. אני חושב שאנחנו צריכים איזה ארוח, קודם כל לעשות לנו איזה אש, ומחר לעשות איזשהו יום לימודים של בנייה. יש פה סנאי בלוטי, הנה יש פה עוד ארנב. זה קשה ככה, אבל נצליח. הנה, פתאום גם פה אפשר לשתות, איזה קטע. את נלחמת? עשה לתפוס ארנב. הוא לא יכול לתפוס לנו אחר? לא. האם אנחנו יכולים לעשות כבר חץ וקשת? לדעתי כן. מה היינו צריכים? נוצות, חבל. היית לא לזרוק עליי. סנאי יהיה קשה להוריד פה. צריך למצוא את הארנבים השמנים. אני חושבת שיותר יעיל יהיה לבנות זה. חצווה? לא חצווה, אלא טראפ. ששכחתי איך קוראים לזה בעברית, אמרים. מלכודת. מלכודת, תודה. פה מלא כאלה. מה? קופים. שלא זזים. קופי אדם. כן. אנחנו לא הורגים אותם? לא, כרגע לא. כי הם לא תוקפים אותנו? נכון. אנחנו נלך לחיות חלשות יותר בשלב זה. מת על הצווחות האלה.
ראית משהו לצוד? יש פה צבי. צבי? יאללה, בוא נצוד אותו. אני החטאתי. גם אני. יהיה קשה לצוד אותו עם זה. איזה חיות הכי היית לא אוהבת להרוג במשחק הזה? צבים. זה היה ממש עצוב. מסכים איתך. יש פה מלא צמחייה שאפשר לקטוף, להבדיל מהמשחק הקודם. הנה האוהל שלנו. יש פה מלא היה כאילו... You feel me? I feel you. אני רוצה עכשיו להיכנס לספר ולראות איך בונים טראפ. אם יש פה בכלל, סליחה. יש, יש. יש לנו מציד דרך אגב? לדעתי כן. הם מחכים לראות איך אנחנו נגיב. הם מתגלגלים. אני הולך לחפש משהו לצוד? אין פה, יש פה צבי. יש פה מעט מאוד דברים, כאילו. פגעתי בו. והוא בורח לי עם החנית. חנית תקוע בו. טראפס אני לא מוצאת איך עושים. נראה לי הלכתי לאיבוד עם החנית שלי. לא, הנה הוא רץ לי על החוף. אני עומדת למות. למה? כי אני רעבה מדי. הוא ברח לי עם החנית. אין עוד אחת. היי, הוא תקף אותי. מי? הקוף. באמת? כן. את בסדר? כן. גם אותי את הקף. Enough is enough. כן. Yeah, lighter. היי, אם את פוגעת להם בראש הם ישר מתים. הם זורקים עלי אבנים, הבני זונות. כל הבולים שהורדתי פה נעלמו לאנשהו. זה היה נשמע שהם נגללו למים או משהו. לקחתי תרופה.
כן, באמת? היה רעש כזה. הנה הם... בוא נת, הם נגללים, אני שם אותם פה. אתה עדיין נלחמת? לא, אבל איך אני מניחה את הבולי עץ? כפתור ימני, אי? למה אנחנו עושים בולי עץ? תמיד צריך. כן, אבל אנחנו צריכים לחשוב קודם כל מה אנחנו אוכלים. תנסה לבדוק אתה בספר אם אתה מוצא איך עושים טראפס, שבינתיים יעבוד בשבילנו. הנה, עכשיו עשיתי את זה כמו במשחק הקודם. small animal trap זה פשוט מקלות fish trap הפכתי את הספר לספר הקודם traps כשנחוצת על בי אז מה אחרי זה? איקס ארוך אוקיי אהה אוי מה אתה רוצה לעשות? small cabin? לא, אנחנו לא צריכים עוד לעשות, יש לנו פה את האוהל שלנו אבל הנה, עצם הלב ששמנו אותם אחד על השני אני לא יכול להרים אותם שוב רגע הנה, אני יכול אני עושה small animal trap אוקיי איפה אני אשים את זה? בתוך העצים יותר הנה, זה רואים שתוספת, הופ איפה בנית את זה? יפה טוב נעשה עוד אחד אני חושב שנסיים לערב חמון כן?